חייב לי תשובה, ניצחון של פתח תקווה הפתעה? לדעתי לא. אוקיי, יצאנו לדרך, מחזור רביעי, ליגת ג'פניקה, מכבי חיפה מול מכבי פתח תקווה. אנחנו רוצים לראות כאן גם כדורגל איכותי, גם שערים. זו הסיבה שלשמה התכנסנו. הנה יוסי בניון עם הנגיעה הראשונה שלו בכדור. פירס. סרסור עם הנגיעה. תשמע, אתה זוכר שהייתה לנו כאן שערוריה, לא פחות בעיניי, לפני שבועיים בעניינה של הפועל באר שבע, עם עניין חולצות השוער. שים לב לחולצת השופט והחולצה של צחי גיגי. הנה גיגי, והנה השופט. מה אתה אומר? אני אומר שנעשו הבדיקות, וכן, היה צריך לקחת את זה בחשבון. כן, לפי דעתי היה צריך לקחת את זה בחשבון. די. קהל של מכבי חיפה, כשהוא מתרכז בעידוד, הוא בהחלט קהל נפלא. אבל ראינו אותו גם בדקות הראשונות, מתרכז בעיקר ביוסי בניון. הנה. ליאב נחמני, מה אתה שומע בעניין הזה? כן, אז השופט הרביעי, אביעד שילוח, מקבל פנייה מהקבוצות על הנושא הזה, גם מהספסל של מכבי חיפה. העניין מובא לידיעתו של המשקיף, אבל המשחק כבר החל. הנושא הזה, אני חושב, יצוין. אנחנו נבדוק את הנושא הזה בהמשך עם משקיף המשחק אבי לוי. אוקיי, אפשר לתקן את זה גם במחצית. במחצית, נכון. אפשר גם לתקן את זה במחצית, נראה אם זה אכן יקרה. אבל בכל מקרה, אתה יודע, למדנו באותו אירוע שדברים האלה מתארגנים אליהם ימים מראש, זאת אומרת, זה לא משהו שמגיעים עכשיו ובודקים וזה מה יש. נכון, הכל נבדק באמצע השבוע. כן, אז לכן זה משהו שאפשר וצריך היה למנוע. אז אני חושב שכמו שקרה בבאר שבע ועלו על זה, צריך גם לתת את הדעת רק על גם על החוצות של השוערים, כי אנחנו יודעים ששוערים לפעמים עולים כל מיני חוצות בצבעים שונים. לחץ של מכבי חיפה, אבל צריכים לצאת מזה די בקלות עם ברוסו. שיש. לא מצליח לדאוג כאן להסתדר עם הכדור, ועכשיו תורה של מכבי חיפה לנסות לצאת להתקפה מהירה. ג'ק שער היה לו במחזור הקודם. זה בטח לא התפקיד שלו במכבי חיפה, אבל אם הוא יכבוש 5-6 שערים במהלך העונה, זה לבטח יעזור למכבי חיפה. הליך, סך מנחם, חפשי, צופפת מאוד את המשחק, אין כאן נבדל, אין כאן נבדל, אין נבדל. הציץ שם אל הכוון חמד עוואד, אבל עד שהוא הבין שאין נבדל, כבר לא היה לו גם סיכוי להגיע לכדור. כן, את הוואד אנחנו נראה יותר בקו ימין, מה שראינו עכשיו פה במסירה הארוכה שלו. אין נבדל. לא, אין נבדל. סיבוק נמצא חצי מטר לפניו, כן. עשו, עושה למצוא את גידי קניוק, לא מצליח. מיינן מגיב טוב. לא הוא האיש שצריך לנהל את המשחק של מכבי חיפה, אז אולי צריך להגיע לשם, אבל שים לב איך קניוק נצמד כל הזמן לשלומי אזולאי, גם הוא יודע את זה. יש כאן נגיעת יד, לא, יש עבירה. אבל יש עבירה עוד קודם לכן, ויש גם כרטיס צהוב. רגע על שיש. לא מצליח להגיע בזמן.
לשחק מהדקה הרביעית עם כרטיס צהוב, זה בהחלט משימה קשה. כן, עבירה צהוב ומגיע צהוב לגל שישה. אחרי כל אנחנו רואים כבר בדקות הראשונות שמכבי חיפה מנסה לנצל את המהירות של הוואט בכדורים ארוכים, לנסות למצוא אותו באחד על אחד, הוא עושה את זה טוב, יש לו את הביטחון לעשות את זה טוב, וגם כאן הוא מצליח לעשות עבירה קרוב מאוד לרחבה של מכבי חיפה. המצבים נייחים הפך להיות קרקע פוריה לשערים, ואני מקווה שכל קבוצות הליגה שלנו יעבדו הרבה מאוד על מצבים נייחים, כי אפשר לייצר מזה שערים. בואו נראה אם יש תרגיל למכבי חיפה. הנה ההקבעה עכשיו לתוך הרחבה, וזה הולך למשקוף! ניסיון מפתיע מאוד! תשמע, זה השורה גדולה. שואל כנראה נפגע בידו או מהכדור או מהמשקוף. לא השופט יכול... קודם כל מצביע לקרן, אז מהכדור. לא, לא, הוא נפגע בנפילה שלו לדעתי בשער, אבל זה עצירה גדולה של גיגי, גם ביתה גדולה של, של הוואד. איך הוא מצליח כן, להוציא את הכדור? כן, בהחלט הצלן, כי... מפתיע את השוער, אבל גיגי בהצלה יוצאת מן הכלל. כן, אתה יודע, לפעמים מפתיע שבכאלה מצבים הקבוצה הנתקפת לא מעמידה שחקן בקורה הקרובה. אם היה עומד שם השחקן, זה גם היה מקל על גיגי, אולי השחקן עצמו היה מוציא. זה נפגע במרפק, בנפילה. בנפילה חזקה, מסובבת. מה, אתה יודע מה, לא בטוח שאם היה שם שחקן בפינה הקרובה, זה לא היה מפריע לגיגי. יכול להיות שהיה מפריע, כן, אבל יכול להיות שגם היום שחקנים מנטרים גבוה, שחקנים, מכבי פתח תקווה, יש מספיק שחקנים גבוהים, כמו פירס שיכול להגיע, מרסיאל, הם בלמים גבוהים, אבל לפחות להעמיד שם השחקן. כדור קרן של שלומי אזולאי. חיפה פותחת חזק, 7 דקות מהפתיחה. אזולאי עם קרן קצרה. הסתיים המשחק בין קריית שמונה לבין הפועל תל אביב. טייק הוא 0. סן מנחם. פייסמן עם מגיעה טובה, מנחם מגיע בזמן לכדור, ועכשיו העצירה הזו ועוד כדור אחד שיוצא לקרן. הוואט פותח טוב את המשחק באגף ימין. בכלל, הוואט פותח טוב את העונה. ועכשיו היא ממהרת, אימן ג'ק לא מצליח להגביה את הכדור, ועכשיו זו הסכנה, כי פתח תקווה יודעת לצאת מהר למתפרצות, אבל לא הפעם. בוא נראה את הכנסת הכדור, רנקה נבדל, איפה המסירה? והוואד לא מוצא את הפינה הרחוקה. אני חושב שהוא תכנן למסור לוייסמן, אבל וייסמן נפל ברגע הלא נכון, אי אפשר היה כבר למסור, לא נותר לו אלא לראות. כן, קודם כל התקפה נהדרת של מכבי חיפה. הוואד, כשהוא קבל את הכדור, הוא מרים את הראש, הוא רואה את וייסמן, הוא לא מחליט כרגע אם הוא רוצה למסור או לראות, הוא גם עוד לא החליט אם הוא רוצה לעבור שם את הבלם, וגם הביתה שלו. גם אם היא הייתה לפינה הרחוקה וביתה לא מספיק לא חזקה או לא ביתה עוצמתית, הכדור יכול היה להיכנס. פתיחה טובה של מכבי חיפה. לוחצת את מכבי פתח תקווה בניסיון לכבוש שער מהיר. פתח תקווה עוד לא נכנסה לעניינים. הרבה מאוד הוראות מצידו של אלישע לוי, הוא מרגיש שהקבוצה שלו עוד לא נכנסה, הוא רוצה לעבור את הדקות הראשונות. סולליך למבוקה מפעיל את הטורבו שלו, סרסור בדרך והנגיחה הולכת החוצה, מקדים שם את גיגי שון וייסמן. זו נגיחה, אמנם לא מסוכנת בסיומו של דבר, אבל מראה מבחינתו של וייסמן שהוא לא מתכוון לוותר כאן על שום כדור, גם כזה שנראה אבוד. תשמע, וייסמן קיבל את ההזדמנות שלו, קרמר יושב על הספסל בעקבות ההרחקה, זה עניין של זמן, עוד משחק אחד הוא כבר חוזר, ובסופו של דבר, אם שון וייסמן יהיה טוב, אני מאמין שיתנו לו לשחק, אפילו שקרמר נמצא פה. שון וייסמן יילחם, יעשה את הכל בשביל להיות שחקן הרכב, הוא שחקן צעיר שהוא מקבל היום את המושכות, הוא עבר במספיק קבוצות, הוא חזר הביתה, הוא יוצא להוכיח את עצמו. בוקה.
שבעונה שעברה היה השחקן היחיד בליגת העל שלא החמיץ ולו דקה אחת. מייסון ננסה למצוא את מבוקה, כדור טוב, מבוקה עכשיו צריך להגביע, ננסה למצוא עכשיו בפינה הרחוקה, וזה לעמור! כמה היה קרוב עכשיו לעלות כאן ניקיטה רוקביצה את מכבי חיפה ל-1-0. הוא הלך בחוכמה, לא בעיטה מלאה וחזקה, אלא מדויקת לפינה. תשמע, וגם גם ההגבה של מבוק על הפינה הרחוקה, שרוקביצה עושה בשכל, הוא לא נכנס, הוא מחכה בארוך, וגם הטאץ שלו הוא טאץ חלה, הוא לא בעיטה חזקה, הוא בעיטה מדויקת, היא בעיטה חכמה, שהולכת לפינה הרחוקה, גיגי לא יכול להגיע לכדור. כמה רוקביצה חסר לו הרגש הזה והעדינות הזאת והשער הזה בשביל להחזיר לו את הביטחון. הוא עוד לא הבקיע שער העונה בליגה. ופרד רוטן אמר לשחקנים שלו, שמענו את הדיווח של יאב, אתם מקבלים הזדמנויות, תכבשו. כי מומנטום כזה צריך להסתיים עם 1-0 למכבי חיפה. וכשזה לא קורה ומכבי פתח תקווה תיכנס למשחק, אתה כבר לא יודע מה יקרה. אבל דקות נהדרות של מכבי חיפה. שש. לו ארבע אופציות טובות. צרצור, עכשיו מדור כהן בתוך הרחבה, שש מנסה ליישר, חיימוב לוקח. ניסיון ראשון של מכבי פתח תקווה, לא ממש מאיים, אבל סוף סוף ראינו יותר משחקן אחד בחלק הקדמי. עכשיו פתח תקווה נשארת כדי ללחוץ. מדור כהן סוגר את נתיבי המסירה של חיימוב. הנה חבשי. אז אולי קושי נוגע בכדור עד עכשיו, אבל חיפה מסתדרת לא רע בינתיים. הנה מבוקה. עכשיו שיש צריך להיזהר, אבל מבוקה לא מצליח למצוא את הכדור בזמן. מבוקה יש לו עונה טובה, הוא התחיל את העונה עם כושר יוצא מן הכלל, הוא עולה הרבה, הוא תומך בהתקפה, אנחנו ראינו קודם את הניסיון הגבה המצוין שלו. ככל שהוא יעבוד על זה יותר, ומהעליות שלו, מכבי חיפה תצליח להבקיע שערים, מאוד, זה מאוד מאוד ישדרג אותו, והשחקנים בחלק הקדמי של חיפה מאוד ייהנו ממנו. תודה של לידור כהן. שיפר מאוד את היכולת שלו, פתח את העונה טוב. יופי של שחקן. בוקה. בחיפה בין ריינן לבין חבשי, אבל בסופו של דבר הלם הישראלי קיבל את קבוצת ההרכב. המצל לא יכול להגיע לכדור הזה, והנה נגיעה של יוסי בניון. גידי קניוק כמעט מצליח לחטוף, עכשיו מצליח. וואה, וזו עבירה. חיפה רוצה כרטיס צהוב, אבל נדמה לי שפירס שהוא לא מהשחקנים העדינים בליגה, הפעם לא עשה את זה בכוונה, הוא פשוט לא רע. אני מאמין שאם נראה את זה שוב, זה לא כרטיס צהוב, זה הליכה על הכדור, הוא לא הלך על הרגל, הוא הלך על הכדור. לא, הוא פשוט לא רע. אני חשב שהוא מגיע לכדור. בחור קשוח מאוד. כן, אני מכיר אותו עוד מנתניה. בוקה עכשיו מלחיץ קצת את ההגנה, אבל חיימוב מסתדר. חבשי, סולליך. השנה סולליך לא משחק בתפקיד הרגיל שלו בקו ימין כמו שראינו אותו לפני שנה. השנה הוא הרבה יותר פעיל, הוא במרכז, הוא חלק מקישור של אזולאי ומנצ'ק. יופי של כדור עכשיו של אזולאי. והנה מבוקה מעביר את הכדור למרכז, וייסמן. ויש עבירה על מנצ'ק, בהחלט כן. לא מצליח להגיב מספיק מהר לכדור החוזר, דידיה ברוסו. מנצ'ק מקדים אותו,
בכלל, אני חושב שמנג'ק זה זר נהדר שהגיע לחיפה, הוא תורם המון במרכז המגרש, גם מבחינה עוצמתית, יש לו כוח, הוא בא מאחור, במשחק נגד אשדוד הוא גם בישל את השער של אוואד, הוא כבש בשבוע שעבר, הוא מאוד מאוד מעורב, ביחד עם אזולאי וסלליך, זו שלישייה שמניעה כדור יוצא מן הכלל, עושה תנועה, וגם מסוגלת לכבוש שערים. רבע שעה מהפתיחה, כדור חופשי לזכותה של מכבי חיפה. שלומי אזולאי נמצא שם. דרך כלל האיש שלוקח את הביתות הללו, וגם ניקיטה רוקביצה. בואו נראה. גיגי ממתין. אזולאי מסובב, וזה הולך חוצה, כל כך קרוב. מגיע, פוגש את הרשת, אבל בצד הלא נכון. לא היה רחוק, גיגי חיסה את הפינה. כן, הייתה חזקה, מבחינתי לא טובה, כי היא טובה זה שזה בשער, אבל בסדר, זה עוד ביתה. תן לו להפס את הרגל. ביתה, אני מאמין שיכול להיות שבפעם הבאה הבאת רוקביצה, אבל שוב, הכיוון נכון, הניסיון יפה, העוצמה בסדר גמור. קצת דיוק, עוד טיפונת דיוק. גם ראשון, קישור של מכבי פתח תקווה עוד לא נכנס לעניינים, עוד לא מצליחים להחזיק את הכדור. כן, בדיוק, זה מה שאתה צודק, מכבי פתח תקווה, גם אם היא לא תוקפת, היא בהגנה, היא צריכה קצת להחזיק את הכדור, להחזיק אותו במרכז, להניע אותו, גם לתת קצת אוויר להגנה, היא נמצאת בלחץ כל הזמן. פירס, מסירה לאחור, עכשיו פתח תקווה החזיק בכדור ומנסה קצת להניע אותו. פירס, צריך לעבור את סן מנחם, הוא כך הרבה יותר חזק, ועכשיו ההזדמנות, הנה לידור כהן, יכול גם לקחת הביתה מכאן לידור כהן, נותן לפירס, אבל פירס לא מחזיר את הכדור טוב, אם לידור כהן היה נותן לקניוק, וקניוק בא מול השער, וזה יכלה להיות הזדמנות גדולה, ועל כך קניוק זוהם. נכון, וזאת הייתה אולי ההתקפה הכי טובה של מכבי פתח תקווה, אז אולי טיפה יכניס אותה לעניינים. לידור כהן שקיבל את הכדור, הוא לא החליט כרגע אם הוא הולך לכיוון השער והוא נותן את הכדור כמו שאמרת לעומר, לגידי קניוק, אבל אתה יודע, זה ייתן להגנה טיפה לנוח ואולי ממצב נייח פתח תקווה תוכל לעשות משהו. בוא נראה, גידי קניוק עם כדור הקרן, ואיזו הזדמנות נהדרת, חיימוב מפספס את הכדור וכמעט סופג. סרסור הוא האיש שנוגח ואיך הוא מחמיץ את המסגרת. תשמע, אם הוא לא היה מגיע לכדור, אז אני אגיד, הייתי אומר לך, זה לא צריך להיכנס. אבל הוא הגיע לכדור, אף שחקן של חיפה לא היה לידו ולא הפריע לו מחמישה מטר עם הראש, שזה הרבה יותר קל מאשר עם הרגל. זה יכול היה להיות 1-0, ואני אגיד לך את האמת, 1-0 קל. קל, די. לא, זה גול, זה מצב שממנו צריך לעשות גול. אתם מוזמנים להיכנס לדף האינסטגרם של ספורט אחת ולבחור את השחקן המצטיין, אחד מכם יזכה בפרס מתנת. קסטרול, אנחנו תמיד בפלייאוף העליון. קסטרול, שמן של אלופים. עם מפתח דיסקונט, חונים חינם בחניוני סנטרל פארק נבחרים. דיסקונט מתאימים לך יותר. הוא עושה מוצרים שווים, הוא משלם באפליקציה, וכן, שווה להיכנס לסונול! בוא נראה שוב מה קרה שם. שים לב ליד שמאל עכשיו של פרוסו בפנים של גיא חיימוב, זה בהחלט כואב. שער אלי מלך, כמעט גול. כן, כמעט גול, אבל בוא נלך טיפה אחורה. אלישה לוי זוהם על השחקנים שלו בדקות האחרונות, כמו שאלישה לוי יכול לזוהם, אתם מכירים אותו, אבל הוא פונה ליוסי בניון ואומר לו, יוסי, תלך לדידיה בוסו, תגיד לו שהוא חייב להיכנס למשחק, חייב לבוא לעזור לשחקנים וגם לקו השמאלי, תגיד את זה גם לגל שיש, הוא מרגיש שרוב ההתקפות של מכבי חיפה מגיעות מהאגף הימני של חיפה, מהאגף השמאלי של מכבי פתח תקווה, אז בניון עונה לו ואומר לו, אמרתי להם את זה כבר 4 פעמים, אני לא יודע איך להגיד את זה שזה יעבוד יותר טוב, אז ממש בהפסקת המשחק, אלישה לוי תופס את בוסו, מסביר לו בדיוק מה הוא רוצה. מבוקה עכשיו למנג'ק, אבל היא הבנה, אתה יכול להשלים סך. אוקיי, נסתפק בזה.
נראה את נתוני החזקת הכדור, בהחלט מרשים מבחינתה של מכבי חיפה, אבל כמו שאמרת בפתיחת המשחק, דקה 20, אולי הדקות הכי טובות של מכבי חיפה עונה, והיא כמעט מסיימת אותם עם פיגור של שער. תראה, אנחנו לא יכולים להתעלם מהעובדה שהגיעה למצבים של 100%, אחר כך הוא להוביל פה 2-3-0, ועל זה היא צריכה לתת את הדעת. אולי חמשי אז אולי הוא האיש צריך לנהל את המשחק של מכבי חיפה, אבל תראה כמה הוא רחוק משחקני ההתקפה. תשמע, הוא מתחלף מדי פעם עם מנצ'ק. מנצ'ק שהוא מאחור אז אולי, וזה בסדר. אני חושב שהם עושים את החלופה הזאת מצוין. גם יש את צולליך שעושה את התנועה ומקבל. עכשיו פתיחת הרגליים. והנה הכדור ארוך, ועוד קרן אחת בזכותה של מכבי חיפה. צולליך בשיתוף פעולה טוב עם מבוקה. מבוקה הוא זה שמקביע בסופו של דבר. אבל הכדור נבלם ויוצא לקרן. ראינו כמה מצבים הכי מסוכנים במשחק הזה. נעמרו קאביצה, נעמרו סרסור. עד ראי שמקביע, כדור הולך לפינה הקצרה, עוד קרן אחת. אירס, הוא ראי שמוציא את הכדור לקרן. שוב הווה. ארבעה ירוקים ברחבה, ההקבעה, סיבוב מרחיק, אז אולי קצת נלחץ, גיגי אומר עזבו לי, כולם עוזבים, גיגי לוקח, ומכבי פתח תקווה יכולה להתחיל להתקפה משלה. גיגי פתח את המשחק מצוין, יכולת נהדרת, משרה הרבה ביטחון בהגנה. וקיים שומר את הכדור במגרש. נותן ללידור כהן, לידור כהן לא מצליח לעבור שם, נתקל בחבשי, ושוב השליטה של מכבי חיפה. אז אולי שיש צריך להיזהר, שם גוף, פעם אין שריקה לעבירה, אבל אתה יודע, זה לשחק באש מבחינתה של מכבי פתח תקווה. בעיקר שיש צריך לשים לב, לא לתפוס בחוצה, לא להכשיש. רוסו. גישה מצוינת של אזולאי. קניוק מבקש. שוב, רוסו. עכשיו זה קניוק, זה רק קצת לאחור. בן עיון. עושה לצורך לידור כהן. היה נותן לכדור ליפול פעם אחת, והכדור יש את מכבי חיפה. מה? א' ב' של כדורגל, כשמגיע כדור באוויר, צריך להשתלט עליו. שמה לתת לו לקפות? בשביל לתת לשחקן יריב לבוא לנסות להיאבק איתו על הכדור, כשהכדור פה בשליטתך? וייסמן כל הזמן לוחץ על גיגי, מנסה למצוא איזושהי מתנה. שיש. אסור. כאן בטח תקווה קצת יותר מניעת הכדור בהדקות הללו. זה כבר לא 70-30. אז זה היה טבעי שמכבי חיפה בסוף תיכנס למשחק. גם חיפה התחילה את המשחק בלחץ גדול עם הרבה תנועות. וגם היא קצת ירד לקצב. היא לא יכולה לשחק 90 דקות בכזה קצב. נחם עם נגיחה. פירס. זמן היה שם בגלל, אבל הוא ויתר על הכדור בראש. קשה מאוד ללידור כהן בינתיים. נשמע, גם מקבל כדורים נוחים והוא גם די בודד. אני גם חושב שהתפקיד הזה הוא קצת קשה לו, הוא לא משחק אותו הרבה, לא יותר קל, כשהוא בא מהקו באחד על אחד עם המהירות שלו, הוא קשה לו לשחק את ה-9 עם הגב לשער, אבל... לא, איזה טעות של אלקיים, עכשיו סולליך. הנה רוקביצה, ומהר קצת, ולא מדייק. שוב פירס.
בניון מסביר לו לאט לאט, לאט לאט. אנחנו מאבדים את הכדור מהר מדי. סנטוס. שם מכוון את הקבוצה שלו כמו קבוצה, כמו מאמן כדורסל. בינתיים מערך הצפוף של מכבי פתח תקווה מקשה על חיפה. בוא נראה את כמה סבלנות יש לה. הנה אזולאי עביר את הכדור לרחבה, אל קיים מרחיק, אשר לשחקנים הירוקים. סולליך עוואד, אתה יודע, אנחנו כל הזמן מדברים על מה חסר למכבי חיפה, אז אולי חסר לה מישהו שיעשה עכשיו איזה דריבל, יעבור שחקן ויפתח קצת את ההגנה של מכבי פתח תקווה מהצפיפות הזו. אולי סומה יעשה את זה במחצית השנייה, אולי הוא כזה. נמתין ונראה. שם לב שהקצב יורד של המשחק, בעיקר שהיא מכבי חיפה, מכבי פתח תקווה. נכון, מכבי פתח תקווה סוגרת, עומדת נכון. עכשיו מה שמכבי חיפה צריכה לעשות, זה לעשות הרבה תנועה כדי להשתחרר. אז אנחנו צריכים להתחיל ככה, שגם מבוקה יוכל לעלות ברגע שהוואד נכנס לאמצע. מפנה לו את הקו. מצד שמאל אנחנו כמעט ולא רואים את זה הרבה, כי רוקאביצה נשאר על הקו, הוא לא מפנה מקום לסון מנחם. וכשקבוצה מצופפת, אתה חייב לא מול הצדדים. אבל גם להניע את הכדור קצת יותר מהר. כן, אבל המרכז הוא צפוף, אז קשה להניע במרכז, ולכן צריכה להיות הנאה במרכז, ואז לבוא פריצה מאחד הצדדים. בעיקר של המגינים, החלוצים צריכים להיכנס לאמצע, לפתוח להם את הקווים. קל של מכבי חיפה, אבל דוחף ודוחף מהשריקה. רוצה לראות כאן שערים. רוסו. קניוק. סוחט העבירה. תראה, מבחינת מכבי פתח תקווה, אם המשחק יימשך ככה הוא מצוין, כי אז חיפה תניע את הכדור ויהיה לה קל. ברגע שפתח תקווה תחטוף את הכדור, היא תנסה לצאת למתפרצות. היום היא לה טיפה יותר קשה, כי אין לה את מנור סלומון שיכול לעשות את האחד על אחד, אבל יש לה מספיק. יש לה גם את סרסו ויש לה את דור כהן, וגידי קנוק יכול לעשות את התנועה. שם עבירה, אבל השופט נותן למשחק להמשיך. סרסור כמעט נחלץ כאן מצהוב. הנה אבי לוזון, מה הוא חושב? בוקה. אתה יודע, אנחנו רואים את הנעת הכדור הזה של מכבי חיפה. אני זוכר בשנה שעברה את התלונות של אוהדי מכבי חיפה על כך שכל הזמן אתה רואה את הנתונים המדהימים באמת, גם של גרשון, גם של דוסנטוס, על מסירות מדויקות. והם נושאים את זה 30 מטר מהשער שלהם. דוסנטוס, גרשון. גרשון, אתה יודע שאחד הדברים הגדולים... רגע, בוא נראה עכשיו את סן מנחם. לא מצליח לייצר איום על השער. אני חוזר, אחד הדברים הגדולים בהנעת כדור זה לקחת האחריות. עכשיו הטעות. והנה מכבי פתח תקווה תנסה עכשיו לצאת קדימה עם יוסי בניון. אתה יכול להשתמש. אז זהו, אז אחד הדברים הגדולים של שחקנים זה לדעת להניע את הכדור ולהכניס אותו עומק. זה הרבה יותר קשה, לפעמים זה גם הרבה יותר מסובך. כי להניע כדור רוחבית, שאין לך לחץ,
תשמע, אפשר לעשות את זה גם בגיל 50 ו-60, אבל שאתה לקחת את הכדור ולצאת... אתה אומר שאתה שוקל חזרה מפרישה? לא, אני לא שוקל, כי אם אני אחזור אני צריך לכבוש שערים, אז אני צריך ללכת פנימה ולרוץ הרבה. אבל ענת כדור מאיימת על הגנות וכאלה דברים, זה כשאתה מניע את הכדור קדימה ולא לרוחב. ראית את הרחש בקהל כשחיימוב השתהה בהרחקת הכדור, הם זוכרים מה היה בשבוע שעבר. אבל זה קורה, זה קורה גם לשוערים גדולים. תראה, אם זה קורה פעם אחת ולומדים מזה, אז זה בסדר. אבל אם זה כבר קורה וזה קורה יותר מפעם אחת, אז צריך להסיק מסקנות. בינתיים זה קורה רק פעם אחת. בדרך כלל לחיימוב יש משחק רגל טוב מאוד. חצי שעה של משחק, אין לנו שערים, היו צריכים להיות לנו שערים, בעיקר של מכבי חיפה, והשופט עכשיו יחזיר, ייתן את הכדור לזכותה של מכבי פתח תקווה, כי ככה לא מוציאים כדור חוץ. לא, לא, הוא טוען שהוא היה בתוך המגרש. בוא נראה, אם נסן מנחם עמד והוציא את האוט מתוך המגרש, לא כאוט לא נכון. כך סימן הכוון, עוד מעט נקבל בידור חוזר לעניין הזה. דור כהן. בן עיון. איזה כדור נהדר של בן עיון. אבל הכנסת הכדור של פירס לא מגיעה ליד, קניוק לא הבין את המסירה. זה הבעיה של פתח תקווה, כשלידור כהן יוצא ימינה, אנחנו לא רואים מישהו אחר נכנס, אז אולי סרסור קצת מגיע לבפנים, אבל אין לה עוד מישהו בחלק הקדמי. כי הניוק נשאר מאחור, וזה גורע ממשחק ההתקפה של מכבי פתח תקווה. ג'ק. עד עכשיו סן מנחם לא תומך כמעט בכלל בהתקפה, גם לא רוקביצה. הוא לא תומך. אגף שמאל לא קיים. כי רוקביצה תסתכל, לרוב המשחק הוא נשאר על הקו, הוא לא נכנס לאמצע. הנה, כשהוא ייכנס לאמצע, אז הוא פותח לו את הקו. ואפשר לנצל את זה מצד שמאל, כי יוסי בן עיון שם, ויוסי בן עיון, אני לא בטוח שיהיה לו את הכוח לעשות את העליות ואת הירידות כמו סרסור בצד ימין של מכבי חיפה עם מבוקה. קיים. בניון. דור כהן. איזה שליטה נהדרת יש לדור כהן. בעיניי אחד השחקנים שהיה צריך כבר מזמן להיות בעמדה הרבה יותר בכירה מבחינת המעמד שלו בכדורגל הישראלי. יש לו פיזיות, יש לו גובה, יש לו מהירות, יש לו דריבל. אבל מספרים. צריך מספרים יותר גבוהים. צריך מספרים, זה נכון. ואתה יודע, הוא צריך אולי, אם הוא ישדרג את עצמו לקבוצה שתרוץ לאליפות או משהו כזה, אז הוא יוכל לבוא הרבה יותר לידי ביטוי לפי דעתי. דור כהן לא מצליח לעשות הרבה עם הכדור, הוא רוצה קרן, הוא נשבע שמגיע לו קרן. לא. בוא נראה עכשיו את רוקביצה. הולך ברגל שמאל רוקביצה ווייסמן נבלע, ועוד פעם וייסמן ועוד פעם נבלע. ומנג'יק ומנג'יק ומנג'יק, וזה ממש למכבי חיפה, דקה 34. יש לו כבר שני שערים, ג'ון מנג'ק מדלג על ההגנה של מכבי פתח תקווה, והקמרוני
קובע 1-0 למכבי חיפה. זה שער של יכולת אישית, לא ויצמן, לא רוקביצה, כשהוא קבל את הכדור באחד על אחד, הוא הולך לעומק. תראה כמה העומק הוא חופשי, תראה הכניסה שלו, הכניסה שלו בעיקר, הכניסה המהירה, שהוא קבל את הכדור, הוא מרים את הראש, הוא רואה שיש לו שטח, הוא סולו, לא יכול להכשיל אותו, כי הוא מייכשיל אותו, הוא יקבל צהוב, יכול להיות שיהיה כאן אולי פנדל זה בתוך החווה, אבל כשהוא בא והוא מגיע מול צחי גיגי, הוא מרים את הראש, בשקט נפשי, עושה 1-0 גדול, שער ענק, שער נהדר. 1-0 למכבי חיפה, ג'ו מג'ק הקמרוני, שער שני העונה. אז ראינו שיש לו משחק ראש לא רע במשחק מול בני יהודה. עכשיו גם כוח פריצה, כשאין מולך ממש הגנה, יש לו לא רע בשביל משחק רביעי. גם ראיתי אותו במשחק הראשון מבשל את הגול לאוואד, הוא גם בא מהקו אחורי, וכשהוא בא מהקו אחורי יש לו ראיית משחק יוצאת מן הכלל, הוא רואה מתי הוא יכול להיכנס, מתי הוא יכול להכין את הכדור. תשמע, מכבי חיפה בקטע הזה עשתה רכש מעולה. סיבוק נסה להגיע לססוב על דוסטנטוס ראשון. צריך לומר את האמת, גם אלישע לוי יודע, התוצאה הזו סופר מוצדקת. מגיע למכבי חיפה להוביל כאן 1-0, זה היה צריך לקרות מוקדם יותר. תשמע, מכבי חיפה היא טובה יותר, מכבי חיפה מניעה את הכדור. ועכשיו הטעות, ובוא נראה גידי קניון! קצת נמהר, מחפש את הפינה הרחוקה, אבל לידור כהן המתין למסירה על קו 16 המטרים. תשמע, זה לא רחוק מהטעות של חיימוב בשבוע שעבר. מאוד, מאוד, מאוד דומה. אתם מוזמנים להיכנס לדף האינסטגרם של ספורט אחת, לבחור את השחקן המצוין, אחד מכם יזכה בפרס. Be the one with the real urban Jeep. Be the one with the Jeep Renegade. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, שדרות שאול המלך 33 תל אביב. כמה קרוב היה שון וייסמן לכבוש עוד שער אחד לזכותה של מכבי חיפה. מבוקה עם כדור מצוין ואילולי גיגי, אולי המשחק הזה כבר מזמן היה בגיים אובר. כן, ושוב מכבי חיפה עושה את העלייה הנהדרת מהאגפים, כשהוואד נכנס לאמצע, פותח את הקו למבוקה, גם הכדור העומק שלו הוא חד, הוא מקל על ויצמן להגיע לכדור. ושוב סולליך, נבלע, נישה נקייה. לידור כהן, כאן פתח תקווה קצת רכה. הערה של אזולאי. סולליך שקיבל את הכדור, אנחנו נראה את זה שוב, אם היה מרים את הראש, נדמה לי שהיה לו את הוואד לידו, אם הוא נותן, הוא רוקביצה מצד שמאל. נקי לגמרי, אז אולי לוקח את הכדור, נקי לגמרי. טוב, אז תוכנית המשחק של אלישע לוי להתגונן ולצאת למתפרצות לא עובדת, הוא לא מתגונן מי יודע מה, וגם מתפרצות אין לו. אז נראה מה יקרה כאן בהמשך, ואולי במחצית השנייה. אז אולי עכשיו אין שום בעיה למכבי חיפה להניע את הכדור מאחור עד סוף המשחק. לא, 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 מכבי חיפה, מכבי חיפה צריכה לנסות לגמור את המשחק עם עוד שער, אולי עם עוד שני שערים. של פירס פירס יופי של שחקן עד שהוא מאבד את השלווה, כשהוא מאבד את השלווה רוסו שיש לא מסר מספיק מדויק. ג'ק שומר
שומר יפה על הכדור במגרש סטן מנחם. ועוד מג'ה. וקניוק. זוהם. את לא מבין למה. מותר להשחיל, לא? זה בחוק. אין בעיה. לא הבנתי למה הוא כל כך כועס. בוא נראה למה הכעס. אוקיי, אולי על יד שמאל כזו שהלכה מאחור, אני יודע. או שהוא קצת נעלה. הוא כועס כי הוא לא במשחק, הוא יכול היה להפקיע שער, הוא רואה לאן הולך המשחק, אבל אין פה הרבה ברירות, זה להיות רגוע, לנסות לחזור לעניינים, יש לו כדורגל, הוא היום לא מפגין אותו בכלל. חבשי. סולליך. זה מנחם רוצה עזרה, מקבל אותה דווקא מאחור. יש למסור קדימה, לא היה למי. זולאי. המון המון לחץ על מכה להגנה של מכה בדחתית. איזה השתלטות על הכדור. מג'ק קבל בחזרה, עכשיו הוא מיישר, ואלקיים מונע שם שער שני. אתה ראית את ההשתלטות הזו של מג'ק? מנג'ק עושה עבודה נהדרת, בא מאחור, מקבל את הכדור, ממשיך את התנועה שלו, הוא לא נותן את הכדור ועומד, הוא מצטרף, הוא משתחרר. עוד מעט אני אראה לך את ההשתלטות. סולליך. סן מנחם. בשנים האחרונות מכבי חיפה התקשתה בעיקר מול קבוצות שהגיעו והסתגרו מולה. אמנם אנחנו רק במחצית והמשחק הזה יכול להתהפך בשנייה, אבל לפחות במחצית הראשונה, למרות ההסתגרות של מכבי פתח תקווה, מכבי חיפה מגיעה להמון מצבי הפקעה. תשמע, אני הייתי נותן את הגרידיט הזה למאמן, לרוטן, אני חושב שהוא מכין אותם נכון. כל המהלכים, אתה רואה מהלכים שעובדים עליהם, אתה רואה את החילופי המקומות, אתה רואה את התנועה. אין עבירה על סן מנחם, יש עכשיו אפשרות למתפרצת, קניוק. ברוסו, יש עבירה, ויהיה כרטיס צהוב לאזולאי על הכניסה הזו בקילי קניוק. בואו נראה את הכניסה. בהחלט מגיע לו את זה כרטיס צהוב. כמעט ולא נוגע בכדור יוסי בניון, זה משהו שאולי קצת חסר למכבי פתח תקווה. צרצור. שטח, נסה להכניס כדור, ויש שם דחיפה, פנדל בינתיים שם שם. אבל כדור חוץ, דווקא יש. עכשיו יש זמן להגביע, להשיש עם ההגבהה למרכז, והכדור הולך למשקוף, איזו נגיחה של גידי קניוק! איך השחקן נמוך הקומה הזה מתגבר על כל שחקני ההגנה של מכבי חיפה ומדביק נגיחה יוצאת מן הכלל המשקוף. לחיימוב לא היה סיכוי אם זה הלך למסגרת.
מה, מכבי חיפה צריכה לתת את הדעת הזה, כי תראה, היא שולטת במשחק, היא מובילה רק 1-0, פתח תקווה במשחק חלש שלה, מגיעה לשלושה מצבים של 100%, את התוצאה יכלה להיות אחרת. ולכן, לפחות בחלק ההגנתי, צריך רוטן לחשוב שם מה צריך לעשות. לא יכול להיות שפתח תקווה תגיע כל כך בקלות. הנה, תראה את זה, תראה כמה הוא פנוי. תראה, אף אחד לא שומר עליו. מי זה? גם חבשי צריך לשמור עליו, גם מסן מנחם. עומד שחקן אחד מול שלושה שחקני הגנה, וכל אחד מסתכל איך הוא מקבל את הכדור. מזל גדול, מזל גדול למכבי חיפה. שלומי אזולאי. אזולאי מקבל עידוד מהשופט שהוא ראה את העבירה, אבל הכדור של מכבי חיפה, אז ממשיכים. אבל זו לא עבירה של צהוב, ולעצור את המשחק סתם אין שום סיבה. דקה אחת של תוספת זמן. סנטוס שם מנחם חיימון חיפה רוצה להעביר את השניות לרדת למחצית ביתרון שתי הקבוצות יהיו מרוצות במידה מסוימת מהעניין הזה לא שלי שלוי יכול להיות מרוצה מפיגור אבל זה יכול להיות גרוע יותר מבחינתו שאלה איך הוא רואה את המשחק, הוא יכול לראות את המשחק הפוך, להגיד, הבאנו שלושה מצבים של 100%, היינו צריכים לעשות את זה. אם היה להם איזה סקורר שעושה מצב אחד משלושה. הנה שוב הלחץ על גיא חיימוב, וחיימוב לא נלחץ, וחיפה משחקת באש, אבל אפשר לכבות את האש, כי השופט שורק למחצית. 1-0 למכבי חיפה, תוצאת המחצית ליגת ג'פניקה, מחזור רביעי, מג'ק עם שער נהדר. בדקה ה-34 נותן יתרון מוצדק למכבי חיפה, אם כי היא צריכה להיזהר, כי מכבי פתח תקווה מסוכנת במעט שהיא עשתה במחצית הראשונה. כן, סך הכל נהננו משחק טוב, משחק של ענת כדור נהדר של מכבי חיפה, משחק התקפי עם הרבה מצבים, עם שער אחד, גם פתח תקווה אומנם הסתגרה, לא שלחה הרבה שחקנים קדימה, אבל גם היא הגיעה לשלושה מצבים ויכלה לשנות את התוצאה. אני מאמין שבחצי השני נראה יותר קצב, גם מבחינת מכבי פתח תקווה, גם מבחינת מכבי חיפה, ואני גם, יש לי הרגשה שנראה עוד שערים. גם מכבי חיפה... לא, סרסור נמצא, אני כבר רואה, סרסור נמצא במרכז המגרש. אז מאיר נכנס גם הוא. מבוקה יוצא. מבוקה, אולי פציעה, רק פציעה, אני לא יכול לחשוב על משהו אחר. אוקיי, אז רק ניישר את העניינים, דידיה ברוסו, הוא האיש שמפנה את מקומו לטייבה ריבו, ומבוקה, זה שיוצא, ורז מאיר נכנס במקומו. הנה הכדור הראשון לסולליך! מנסה ליישר את זה, אבל איזו מסירת אומן של שלומי אזולאי, איזו מסירת אומן! תנועה גדולה של סולליך, אבל אזולאי, תראה את זה. תראה, וגם מי שעושה את המשחק, תשים לב, זה השחקן בלי הכדור. השחקנים בלי הכדור עושים את המשחק, ואם יש את השחקנים מאחור שיש להם את הפס עומק, ואזולאי יש לו את זה, הם יכולים ליהנות מזה. ושום סלוגן, המסירה מתחילה בתנועה. הנה הוואד. כדור הולך לבינה הרחוקה. פספס שם את הכדור. גיגי נוגע בו קלות. דברו איתי, דברו איתי. מבקש צחי גיגי. אז אולי קרן קצרה. אייסמן. עוד קרן אחת. רגיל לא עבד. הוא הקרן של חיפה, הפעם עולה לתוך הרחבה. תירס נוגח פעם אחת, ואנחנו הולכים אליך, ליאב לחמני. תירס נוגח פעם אחת.
כן, אז אנס מבוקה הרגיש כאבים בברכו, פרד רוטן לא לוקח סיכונים, מוציא אותו החוצה, מכניס במקומו את רז מאיר, ועוד רוטן אומר לשחקנים להמשיך בדיוק בתוכנית המשחק כפי שעשו במחצית הראשונה. ומילה אחרונה לגבי תלבושות השופטים וצחי גיגי, המשקיף אבי לוי אומר, יש מקרים כאלה גם בליגה הספרדית, שלח לנו אפילו וידאו בנושא הזה, אומר מבחינתי זה בסדר, כך זה ממשיך. אתה רוצה להגיב? התגובה שלי זה שקרן נגד מכבי פתח תקווה שהשופט לא יעמוד קרוב לשוער. כן, זה... אוקיי. סער, אני מקווה שאתה לא עם אותה חולצה כמו של יאב, אבל בבקשה. לא, לא, האמת שבמקרה השבוע לא. הלכת על בורדו. אבל קצת על ההתאמות שעושה אלישע לוי, אז לידור כהן הולך לכנף השמאלית. המעניין הוא שהוא מבקש ממנו לשמור על מבוקה, ומבוקה יוצא, אולי זה שלכם. בואו נראה את הוואד. אוקיי, לשמור על מבוקה זה חילוף, אני מניח שהוא לא רוצה לצאת. תראה, אבל סך הכל הסתדר לו טוב, כי מבוקה לא נמצא, ומבוקה היה עולה, לידור כהן היה צריך להגן הרבה. עכשיו פה יש את המאץ' בין רז מאיר לבין לידור כהן, כשאני חושב שלידור כהן, ככל שהוא יעלה יותר, בטח הוא יותר יעקב מנוסה. את רז מאיר, בדיוק. אז אולי. של מבוקה אמורה לעקר בלא מעט את משחק ההתקפה של מכבי חיפה באגף ימין שהיה מאוד מאוד פעיל במחצית הראשונה. נראה רז מאיר ייכנס לנעליים, לפחות בפן ההתקפי המאוד גדולות של מבוקה. ועכשיו לידור כהן, רז מאיר כבר רודף אחריו, לא הולך לבניון, עורך מעט על הכדור. אין כאן עבירה, יש כאן רק... קפיצה ככה גבוהה וניסיון לסחוט כאן איזשהו כרטיס. העבירה לא הייתה. עכשיו הייתה. שופט מזהיר את רז מאיר. מה שמעניין הוא זה שאנחנו רואים עכשיו את סרסור שנכנס לנקודה של... לנקודה של ברוסו שיצא, והוא לא... מעמדה של חלוץ בצד, בצד שמאל לסגור את מבוקה, הוא ירד לשחק במרכז המגרש. הנה סרסור. אבל הם יכולות הרבה יותר טובות מבחינה התקפית. כן, השאלה אם הוא יישאר מאחור, והשאלה אם הוא לא יעזור במשחק ההתקפה. כי המטרה של פתח תקווה זה לחזור למשחק. בניון. היא הנהדרת של בניון. שופט לא שורק שם לעבירות. בפתח תקווה כועסת. פייסמן, סולליך, פירס מוותר לסולליך, נותן לסולליך ללכת קדימה. קיים מפעולת הגנה טובה. עכשיו לידור כהן, יש לו שטח לרוץ קדימה, אבל אין לו יותר מדי אופציות. איזו עוצמות יש לשחקן הזה, קניוק. בניון מבקש, בניון מקבל, זה שטח מסוכן. עכשיו בניון מכניס כדור לתוך הרחבה, אי אפשר לבעוט משם. לידור כהן מעביר כדור למרכז. סרסור. פתח תקווה מחפשת את השוויון. פירס. אוגידי קניוק, שוב פירס. לידור כהן, פתח תקווה סבלנית. הנה בניון, נותנים לו ללכת אז הוא ילך, והוא מאוד מסוכן. לידור כהן. פירס. בניון. סובב שם את וייסמן, אבל וייסמן גונב לו את הכדור בלי עבירה. וסולליך כבר במרוץ, רוקביצה בצד השני, אבל המסירה לרוקביצה הייתה צריכה להיות האלכסונית קדימה, ולא אחורה. אתה צודק ב-100%, המסירה הייתה צריכה להיות קדימה, כי רוקביצה בא מהקו החרוי, והוא הרבה יותר מהיר מעודד אלקיים. הוא היה צריך לקבל את הכדור קדימה, בצאץ' קדימה, לפגוש אותו, ולא לחכות לו. וייסמן עם כרטיס צהוב. אבל לפחות דבר אחד אפשר לומר, פתח תקווה בעקבות החילוף נכנסה למשחק. איזו כניסה של שון וייסמן. כרטיס צהוב סופר מוצדק.
רז מאיר, יוצא עכשיו את רוקביצה, נסול הליך, יש שם עבירה, יש כרטיס צהוב לפירס, עבירה כל כך מיותרת באזור כל כך מסוכן, יחד עם גל שיש וקניוק גם לא יש כרטיס צהוב, איזו כניסה פראית. כן, זה מרסיאל, זה לא פירס, הם צריכים להיזהר, גם מרסיאל וגם פירס, יש להם משחק חזק, עכשיו הוא קיבל צהוב, הוא צריך להיזהר, כי עד סוף המשחק הוא צריך להחזיק את עצמו. גישה מאוחרת של ז'ואן מרסיאל, ומכאן זה הרבה יותר מסוכן ממה שהיה במחצית הראשונה. פעם זה ירוק אביצה נראה לי, זה מצד ימין עם רגל שמאל. בוא נראה, אפשר גם לעקוף את החורה מצד ימין ושהכדור יפגוש את המסגרת רק כשהוא מגיע אל קו השער. בוא נראה, בכל מקרה מצב סופר מסוכן למכבי חיפה. בוא נראה, אז אולי מסובב גבוה מעל השער. נראה את התנועות של ירוק אביצה, מאוד מאוד כואב. אני חושב שהיה מקום גם לתת לו פעם אחת לבעוט, סך הכל רוקביצה... לפעם הבאה הוא יבעט, אני מבטיח לך. גם המקום, אני אם אתה שואל אותי, אני חושב שזה אזור יותר קל לבעוט לשחקן ברגל שמאל. קניוק. תל אביב עולה ליתרון של 1-0, איתי שכטר הוא הכובש, מכבי נתניה. איזו דקה מוקדמת. עכשיו, אז זה מופקע בדקה 26. ההבדל שלו חי בספורט. למעלה מ-14,000 צופים כאן באצטדיון, עוד ניצחון או שניים של חיפה, ותראה שה-14 הופכים להיות 18 ו-20, המספר רק יטפס, רק תנו להם יכולת וסיבה לבוא. אז אולי מאיר משתלט, קניון מרחיק, פירס, שיש, סרסור, דור כהן, הוא לא עושה את זה יותר. שוב סרסור, אגף ימין פנוי לגמרי. הנה ההזדמנות של מכבי פתח תקווה. כדור הרוחב הולך לאחור, גידי קניוק, רגל שמאל! למות! עוד לא נגמר! ועכשיו, צבע רשת! 1-1! די בריבו! משיג את השוויון למכבי פתח תקווה! התקפה יוצאת מן הכלל! איזו בעיטה אדירה של גידי קניוק, ונדמה לי שלפחות את הכדור השני של טאי בריבו גיא חיימוב יכל לעצור, או צריך היה לעצור. זה, צריך להסתכל על זה טוב, קודם כל התקפה גדולה של מכבי פתח תקווה, כן, אבל כן, נכון, זה חייב היה לקחת את הכדור, חייב היה לקחת את הכדור. כן, אבל בעיטה נפלאה של קניוק, וגם הפעולה של גם פעולת השער של בריבו, הוא רואה שבינו לבין השער יש שחקן, אז הוא מנסה והוא מושך את הכדור כדי ליצור לעצמו מצב שלא יעמוד שחקן, דו סנטוס מפריע לו, הוא מושך אותו, דו סנטוס לא מגיע לכדור, אבל מזווית כזאת אסור לגיא חיימוב לקבל שער. תראה מה זה כדורגל, חיפה הגיעה להמון המון מצבים, משחקת יותר טוב, ובטח תקווה מצליחה להגיע למצבים. שוויון אחת, טאי בריבו עם חילוף נהדר של אלישע לוי,
מביא את השוויון למכבי פתח תקווה. צריך לומר, לפחות במחצית השנייה פתח תקווה יותר טובה מפתח תקווה של המחצית הראשונה. תשמע, קודם כל זה שינוי במערך. אמנם סרסור ירד לשחק מאחור, אבל יש את טייב אריבו, אנחנו רואים את יוסי בניון, אנחנו רואים קודם כל שגם לידור כהן חוזר לקו שמאל, ששם הוא הרבה יותר אפקטיבי. הוא התחיל את המהלך של השער בחצי הראשון, הוא בכלל הוא שותף למשחק. כל השינוי של המערך שינה את כל התבנית המשחק של פתח תקווה. ועכשיו, בלי מבוקה, יהיה מעניין לראות מאין תצליח מכבי חיפה לייצר איומים, אולי דרך סומה שממתין על הספסל, והנה כדור חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה. מה, הקהל כאן בהלם, פשוט בהלם ממה שהיה כאן. דממה. יש לו סיבה, תוצאה פה הייתה צריכה להיות הרבה יותר גבוהה למכבי חיפה, והנה מכבי פתח תקווה מצליחה לאזן את המשחק. הכדורגל הוא משחק מאוד מאוד דינמי, ולך תדע לאן הוא יתקדם. הנה לידור כהן, אל קיים. מנחם, סולליך, וייסמן ממתין, גם עווד מצד ימין, הכדור הולך לסן מנחם, הוא צריך להקפיץ את זה, אבל הוא פוגע שם בראש של מסיאל, ועד זה כבר יהיה לו קשה לעבור. חיפה יוצאת מזה. הזדמנות לא רעה למכבי חיפה לייצר איום. דיברנו לא מעט על מוחמד עוואד במחצית הראשונה, מחצית שנייה בינתיים, לדעתי עוד לא נגע בכדור. כן, הוא עוד לא נכנס למשחק בחצי השני, אבל תראה, קודם כל אנחנו נהנה עכשיו במשחק. ברגע שפתח תקווה הפקיע שער, מכבי חיפה תשלח הרבה שחקנים קדימה, היא תצא, היא תרצה להפקיע שער שני, ומצד שני, פתח תקווה חוזרת למשחק, היא לא תוותר על המשחק, היא תנסה להפקיע עוד שער, כן? ואני מאמין שהיא יכולה, היא תצא, היא תשלח שחקנים קדימה. שם עבירה, וסרסור גונף את הכדור, ועכשיו ההזדמנות של מכבי פתח תקווה, ובוא נראה עכשיו את גידי קניוק. סרסור, אין לו כל כך אופציות טובות, ואז אולי הגיע בזמן כדי לייצר שם הגנה טובה. ובוא נראה עכשיו את הדריבליסט, מנצ'ק. סירה לא טובה, עכשיו הוא קצת חסר. המשחק הזה הופך להיות קורס טו קורס, ואנחנו בעניין. מעטים לנו שפחות קישור יושר יותר התקפות בחלק הקדמי. לא בטוח שהמאמנים אוהבים את זה. סרסור. מה, אני רוצה להגיד לך שאני מאוד נהנה מסרסור. גם אני. אני חושב ש... קודם כל מלא ביטחון. נכון. מלא ביטחון. גם בתפקיד שהוא נותן לו בהתחלה בחרה. ועכשיו הוא צריך לעשות גם מלא הגנה. ובואו נראה את אזולאי מול סרסור. עובר אותו פעם אחת. נותן לסולליך, סולליך יכול לקחת את הביתה מכאן, אבל הוא מנסה להכניס כדור למרכז. למה לא לבעוט? 20 מטר, יש לך יופי של ביתה. תשמע, כשנגברה מחצית, אז רציתי להגיד לך שאין מקום לחילוף להכניס את תשומה, כי סולליך ומנג'ט, אז אולי עושים עבודה נדרת. עם תחילת החצי השני, לא יודע, סולליך באיזשהו מקום עושה הרבה שטויות, יכול להיות. גם עוואד. שנוכל לראות אותו מהר. עוואד אבל הוא לא על התפקיד של סומה. כן, כבר שמענו שסומה יכול לשחק גם בימין וגם בשמאל. כן, נכון, אבל נראה. בוא נראה מה יחליט, בדיוק. בוא נראה מה ראה בעצם רוטן באימונים שראה את סומה. מה הוא, איך הוא יכול להפיק ממנו את המיטב? הנתונים הקיימים במגרש. בן היום. איך הוא שולט בכדור. אבל תראה, רק שינו לו... אני נהנה מלידור כהן גם. נכון, תראה, אבל רק שינו ללידור כהן את התפקיד, אתה פתאום רואה שחקן אחר. קניוק. זה מה שהייתה צריכה לעשות בחצי הראש בפתח תקווה. להניע את הכדור. קניוק עובר בקלילות עכשיו את הוואד, הוואד עייף קצת.
והנה כאן יוק עם ההגבהה, אבל זה רחוק מדי ולא מדויק. כן, אבל עדיין הדקות... תראה, שמע את הקהל. הוא כבר איבד סבלנות. כן, הקהל של חיפה הוא קהל מאוד מאוד אכזרי. זה, אבל תראה, פתח תקווה, מה שהיא עושה, ברגע שהיא מניעה את הכדור, היא מורידה לחץ מההגנה שלה. היא שולטת במשחק, היא מנסה להכתיב קצב. היא יודעת שהכדור יעבור לחיפה, חיפה תצא מהר, תפעיל לחץ עליה, תנסה לכבוש שער. היא מרגיעה, והיא מרגיעה בשכל. שוב בניון. לא מצליח לקבל את הכדור עם הגב. קניוק מתחיל שם את הריצה שלו אחרי רז מאיר, וגם לרז מאיר יש מהירות טובה. הנה הוואד מול שיש, שיש צריך להיזהר. רז מאיר הלך הכדור, אין זמן לעמוד ולחשוב, במיוחד שהוואד נתן לו את הכדור ועשה תנועה נהדרת פנימה, הוא מחזיר לו את זה בנגיעה, הוא מעמיד אותו מול השאר. מה שחיפה צריכה לעשות, הרי מה שעושה פתח תקווה, היא מחזיקה את הכדור, היא רוצה להניע אותו. חיפה צריכה ללחוץ, צריכים 4-5 שחקנים, השחקנים שקרובים לכדור, לצאת ולנסות לגנוב את הכדור. אבל הם לא עושים את זה, הם מאפשרים את זה למכבי פתח תקווה. מכבי פתח תקווה נהנית להניע את הכדור, זה טוב לה. רוקביצה סנטוס מצטרף, שלומי אזולאי, יופי של מסירה, איזו התגנבות נהדרת. כמעט סד מנחם, שם את זה ברשת. חולצה של הוואד. שורק, נכון, ראה את התפוסה. קרוב מאוד לאירועים, יגאל פריד. אני חושב בכלל שיש לו שיפוט נהדר היום. זה כבר אחרי התפוסה. סיבו יופי של השתחררות של מכבי פתח תקווה מהלחץ, עכשיו זה עובר היום אני כאן יום ביקש מבניון לעשות חפיפה, איזו נגיעה. עכשיו, זהו גילי קניוק, בצד ימין, עם שתי אופציות טובות, גם טייב אריבו, גם לידור כהן, יש שם עבירה, ויש כדור חופשי, בזכותה של מכבי פתח תקווה, סן מנחם אומר, לא יכול להיות. בואו נראה. מה השאלה? תשמע, זה
זה די גבולי. תראה, אני לא בטוח שיש מגע בין הרגליים. אני משוכנע שיש תאונם, אין כאן את הייתה... נכון, אבל הכדור לא היה ברגליים של... עבירה, אתה מספק בעיניים. יש מגע, הוא נופל. מצב אידיאלי לבועט עם רגל שמאל. יש אחד כזה. כן. קודם הרי ראינו הוואטבאט, קרן היו... ראינו את איליק עליו קודם לכן, מדביק כדור לעמוד שמסתיים בשער. הנה ההקבעה שלו לרחבה. ועכשיו ההזדמנות של לידור כהן. אין כאן הגיעת יד, בטח לא כזו שמצדיקה כדור עונשין ב-11 מטרים. הגנה של חיפה פשוט קפאה, לא הייתה מכונה להגבעה. מנג'ק השאיר את הכדור, היה בטוח שהכדור יוצא, הוא לא יודע ש... הנה בניון, לוקח את הבעיטה, לא מדייק. מה, אני חייב לראות את זה שוב, איך מנג'ק משאיר את הכדור ואיך מכבי חיפה יוצאת בנס. תראה את ההגבעה. לא, תראה את מנג'ק, איך הוא משאיר את הכדור. פשוט... פנדל של 100 אחוז. לא, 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 אני לא חושב. לא, אני... יש נגיעת יד ברורה, אבל זה לא פנדל. תראה איפה הידיים, בגוף. בוא נראה, בוא נראה. בוא נראה שוב עם הידיים. בוא נראה אם הידיים בגוף או לא. היד של מנג'ק יוצאת קדימה, תשמע. אני לא חושב שזה פנדל. אתה יודע מה? אני בטוח שהוא שופטים. היד של מנג'וק היא לא קרובה לגוף, הוא שולח אותה קדימה. עוד מעט נקבל עוד הילוך חוזר לעניין הזה. היא לא צמודה כל כך לגוף, אנחנו נראה את זה שוב. עוד מעט נראה את זה שוב. הנה הוואן. סן מנחם, עם ההקבעה לרחבה, ווייסמן! הקבעה נהדרת, אבל שון ווייסמן צריך לשים את כף הרגל. זה כדור מאוד קשה, כדור גדול של... אתה יודע, בטח יותר טוב ממנו. תסתכל, תסתכל, הוא מצליח להגיע לכדור, אבל קשה, זה קשה מאוד. התנועה שלו היא נהדרת. בוא תראה עוד פעם את נגיעת היד, בוא נראה אותה שוב. בוא נראה את היד שלו. הנה, הכדור הולך מבניון. שים לב ליד הימנית שלו. בוא נראה. הימנית. לא, זה לא, לא, זה לא, גם לא פוגע, נכון, זה לא פוגע אפילו ביד. אפילו לא פוגע ביד, לא, זה בידיום. כזה בשכן, זה לא פנדל, אולי. כי זה לא פוגע ביד, אבל היד שלו הייתה מחוץ לגוף. מה יהיה, פרד רוטן לא רוצה לעשות עוד איזה חילוף, כי החילוף הראשון זה היה חילוף כפוי. אילו מבוקה לא יכול היה להמשיך, הוא עצמו יש לו... דקה 70, מתי נראה את זומה? או בכלל, עוד חילוף. רענון, רענון. אמרנו קודם לכן שאין כל כך שחקני התקפה, אז יש עדיין את צנאטי ואת זומה. נטע לביא אני לא רואה עוד לא טוב ולא את גל אלברמן ולא את ריינן. לא, כי אין לו גם את מי להחליף. לא, לא ישנו משהו במשחק. זה צנאטי וזה זומה. וזה דקה 70. הנה, הוא קורא אליו עכשיו את עמית זנאטי. כנראה שסומה לא יכול לשחק יותר מדי דקות. זנאטי יותר קשר עם אופי של חלוץ. תשמע, לדעתי הוא מוציא או את אזולאי או את סולליך. קשה לי להאמין שהוא הוציא את רוקביצה, שהוא היה מלך השערים שלהם לפני שנה. הוא גם יכול לגמור לו את המשחק, וקשה לי להאמין שהוא יוציא את ויצמן. ובעיניי להוציא את שלומי אזולאי זה לא מהלך החכם. כן, אבל הוא חייב להוציא מישהו מהקישור אולי להכניס עוד שחקן. אז אפשר לסכם על סולליך, אני ואתה? כן, זה נראה לי הכי הגיוני. אוקיי, בוא נראה מה יביא לי לפרד רוטן. סיבו, כמעט מאבד שם את הכדור. או, אולי אזולאי. אוקיי, בוא נראה. עוד קצת סבלנות. יס. לפירס להתקדם, אז הוא מתקדם. הנה לידור כהן, באגף ימין. דלק בקלילות. וסן מנחם. סימו, פתח תקווה, מחזיקה בכדור ורוצה את שער היתרון. בניון מגיע לכדור, אבל יש שם תוך כדי עבירה, הוא דוחף את דו סנטוס. יאב, אנחנו איתך. ניקיטה רוקביצה יפנה מקומו לעמית זנאטי, אומרים הספסל של מכבי חיפה, הם פשוט לא רוצים לשנות מערך, המאמן פרד רוטן והצוות שלו, ובניגוד לשבוע שעבר, אומרים במכבי חיפה, עמית זנאטי נכנס הפעם לעמדה שהוא יותר מכיר, בכנף ולא כחלוץ אמצע.
אז הוא נכנס יותר בגלל שהוא בא מצד שמאל והוא עם רגל שמאל. סך הכל יותר מוציא עכשיו את מלך השערים שהוא שחקן שיכול אחרי המשחקים, שבאמת, חוץ מהמצב שהיה לו בחצי הראשון מבחינת הסגול, לא עשה הרבה. אתה יודע, לא הרבה מאמנים. הוואד, איך שהוא מעביר את הכדור, והנה סנטי! עוד הזדמנות לסנטי! מיישר! והכדור נעדף, יכל בנגיעה הראשונה להיות השובל של שבוע שעבר. נכון, אבל עם רגל ימין, הוא קיבל את הכדור נהדר עם רגל ימין. זה גם נחשב, צריך... אתה יודע. נכון, זה גם נחשב, היה צריך לבעוט לפינה הרחוקה, לא לידיים של השוער. אבל אתה יודע, תמיד יגידו על זה שהוא נכנס, הוא הוכר, והוא לא מספיק חם, ועוד קצת בלחץ. אמרת בעצמך, לדוח יותר קל מאשר לימון. זה אתה גם יכול לדעת את זה בתור שדר. מועד עם רגל שמאל. הוא לא טוב. נסרסור. אז מאיר טועה. בטח תקווה נסה לצאת מהר קדימה. חמשי. הבטיחו לנו את סנטי באגף שמאל. סנטי שוב הולך לצד ימין. נותן לרז מאיר. עכשיו זהו הוואד. מצליח לעבור הוואד. וזה בידיים של גיל. תשמע, עד השאר הפעולות יפות, אבל הוואד צריך להבין, צריך לבוא את הכדור, כדור חזק, עוצמתי, או אם לא חזק, עוצמתי, לפחות לפינות הנכונות. יכול להיות שסנטי הוא עייף קצת, יכול להיות שבאמת... עכשיו קוראים לריינן להתחמם, אז יכול להיות שזה בלם פצוע חבשי שהיה ספק לגביו, ואולי לא נראה בכלל לצומה היום. הוואד צריך לשמור יפה על הכדור. הוואד סוחט עבירה, ניסרסור שמקבל כרטיס צהוב, והפעם אין לך ברירה, זה לא יהיה רוקביצה. כן, אי אפשר לעלות את מהר. צריך לעשות חוק מיוחד, כמו בכדוריד, שאפשר להכניס, לעשות חילוף תוך כדי. טוב, בוא נראה מה מתכננת מכבי פתח תקווה. אני רואה שמתכננת לעשות חילוף. עומר דנין, זה בלם. בלם. טוב, הייתי מסתפקת בטייקו גם. השאלה אם עוברת לשחק עם שלושה בלמים? עוד מעט נראה. עוד מעט נראה. שר ידבר. טוב, אז הוואד נמצא שם משמאל. הוא מסדר, בודק וכולי. בואו נראה מי ייקח את הביתה. הנה הוואד מסובב. גם זה גבוה מהשאר. אתם מוזמנים להיכנס לדף האינסטגרם שלנו, לבחור את השחקן המצטיין ולזכות בפרס. בעלי עסקים, הוראות תשלום, מאשרים בדיגיטל. דיגיטל העסקים זה לאומי. הכדור הוא עגול, ומחסני חשמל, סול! מחסני חשמל. בירת החינוך של ישראל, פרויקט פרי בסט, בעיר לוד. לפי דעתי דנינו או שיחליף את יוסי בניון או את סרסור. אם הוא יחליף את יוסי בניון הוא ישחק במרכז לפני שני הבלמים, ואז סרסור ישחק יותר בצד ימין. יש לנו כבר הודעה ממכבי חיפה שהחילוף של מבוקה, הודעה רשמית, הוא בגלל רגל עץ. האם יש שם עבירה? יש צהוב. צהוב, צהוב, חייב צהוב. יש צהוב. אם אין ויכוחים, אם אין ויכוחים, השופט יודע מה הוא עושה. בוא נראה. יופי של הצגה. דנינו על חשבונו של גידי קניוק. קצת מפתיע החילוף הזה.
מפתיח להציג את דיקניוק. סער, אנחנו איתך. כן, מי שהיה אמור להיות, לצאת, כמו שאמרתם, הוא גידי קניוק. בסופו של דבר, עודד אלקיים, המגן הימני, מסמן לצוות שהוא לא יכול להמשיך. הוא יוחלף. עומר דנינו, שהיה אמור בכלל לעזור בכנף השמאלית לאוואד, הולך וישחק כרגע את בעמדת המגן הימני. עוד איבוד כדור. בדקות האחרונות יותר מדי איבודי כדור של שתי הקבוצות באזורים מסוכנים. בוא נראה את סנאטי. לא מצליח לעבור אבל שומר על הכדור. נתקל בסיבוב, אין עבירה, גם אין כדור. שכולנו מחכים לראות כאן את סומה על הדשא בסמי עופר בליגה ג'פניקה. אתה יודע, אבל גם להכניס שחקן לעשר דקות, אז מה, לא להכניס בכלל? לא, אני לא אומר, כדי להכניס אותו, אני גם לא נשפוט אותו על זה. לא, לא, תן לנו לראות. נכון, אתה יודע שגם בעשר דקות אתה יכול לא לראות כלום, יכול להיות שגם לא יגע בכדור, אבל בסדר, אני אומר, כדי להכניס אותו... שאל את מנצ'סטר יונייטד, יצפה לך, אפשר לעשות עשר דקות, אפילו בפחות. זה נכון, אבל אתה יודע שלהכניס שחקן לעשר דקות, זה בעיקר להכניס אותו לעניינים. גל שיש, מסתכל מאוד גל שיש. עווד. שיש, לא מצליח לעצור את הוואט. אז אולי סוחט קרן אחרי המפגש הכואב עם תומס סיבוק. סיבוק בחוכמה. תשמע, הוא הולך על השחקן, הוא לא מסתכל על הוואט שמתטרף. הוא הולך על השחקן, הוא סוגר את השחקן, עומד בן תומן. ברור שתבוא מסירה. סוגר את אזולאי, בדיוק, יש שחקנים שהולכים על הכדור. הוא חכם, הוא עומד בין אזולאי לבין השם. כדור הקרן, לפינה הרחוקה, עוד מהלך למרכז, אף אחד לא נוגע בכדור. סרסור יוצא את המתפרצת של מכבי פתח תקווה, ותראה בצד הרחוק נמצא טייבה ריבו, אבל הכדור לא יגיע אליו. מזמן סרסור היה צריך לתת בכדור. לא היה צריך לתת לקניוק, היה צריך לתת לבריבו. נכון, הוא לא ראה, הוא לא קרא נכון את המפה. בריבו עשה תנועה גדולה. מנג'ק, נעלם לנו ב-20 הדקות האחרונות. שוב מנג'ק, אין לי למי למסור, הוא אומר, סולליך, רז מאיר, עוואד, נוסעים לעשר הדקות האחרונות, עוד מעט, את לירן רוטמן במכבי פתח תקווה, לא לפני שנראה את וייסמן. רושם שפתח תקווה לא תבכה אם תלך הביתה עם נקודה. כן, ככה זה נראה, אבל אתה יודע שכדורגל אתה רוצה למשוך עד ה-90 ואולי גם להפתיע. הערב באצטדיון סמי עופר, למעלה מ-14,000 צופים. ואם חיפה תשחק כפי ששיחקה במחצית הראשונה במשך 90 דקות, אז אני בטוח שמהר מאוד המספר הזה יתקרב יותר ל-20,000 ולא ל-10,000. סער, אנחנו איתך. כן, אז כמו שאמרתם, לירן רוטמן עמד להיכנס במקומו של גידי קניוק.
אבל אלישע לוי תופס את מוחמד צרצור ואומר לו, מוחמד, אתה יכול להמשיך לשחק? הוא אומר לו, לא יודע, כן לא. אומר לו, יכול או לא? אומר לו, לא. מקפיץ מהספסל את איתי טאקו שכבר ישב, חזר לספסל, ואומר לו, אתה נכנס במקום צרצור. זו עוד כניסה בעומר דנינו. האם זה גם יהיה צהוב? יהיה צהוב ויהיה כרטיס אדום. יהיה כרטיס אדום. איזו שגיאה, איזו שגיאה, כל כך מיותר. אני רוצה אבל לראות את זה שוב בהילוך חוזר. האם אכן הגיע כאן כרטיס צהוב שני במשחק? בואו נראה את המסירה של מרסיאל. מה אתה אומר? אני אומר ש... בואו נראה שוב, הנה, עכשיו נראה את זה טוב יותר. זו כניסה מיותרת לרגל. זו כניסה חזקה לרגל. אתה יודע, אפשר להגיד... באזור לא מסוכן. נכון, נכון, ממש. כניסה לרגל אחרי שכבר עומר דנינו עובר אותו. איזה טעוב מיותר, אפילו מקבל את ההזדמנות שלו לנאפי להיכנס. השאלה היא עכשיו, אלי שאני רוצה, בסוף הוא מכניס את רוטמן כי הוא רוצה להכניס חלוץ לדעתי, הוא ישאיר את צרצור ולהכניס את רוטמן, עכשיו שחיפה, חילוף נכון של אלי שם. לא, עכשיו הוא עוצר. לא, הוא עושה שינוי, הוא עכשיו רוצה לנצח, הוא מול 10 שחקנים. הוא מכניס שחקן שיכול להכריע לו את המשחק. שאלה אם הוא יוצא את צרצור. בוא נראה, האם צרצור יוצא, סער, אנחנו איתך. סער. סרסור הוא זה שייצא, רוטמן הוא זה שייכנס. מה שקרה, אלישע לוי רואה את השופט הולך להוציא כרטיס אדום, רץ למרכז המגרש, אומר תעצרו, תעצרו, קורא לרוטמן, מזיז את טאקו, אומר אתה נכנס. כל הכבוד לאלישע שהוא רואה את המהלך, ככה צריך להיות. בוא נראה אם הוא גם זה גם ישתלם לו. יש שם נבדל. 6 דקות. מילה טובה לסרסור, אני חושב, לא ראיתי אותו הרבה, אבל אני רואה שיש פה שחקן עם פוטנציאל, שחקן צעיר שיכול לשחק בכמה עמדות, חכם במשחק שלו. והנה סומה. עוד מעט נראה את סומה. יהיה לו 5 דקות פלוס תוספת זמן. תספור לו את הנגיעות בכדור בחמש דקות האלה. אתה אומר לא בטוח שיגע. בטח שהקבוצה שלו בחיסרון שחקן. ליאב, אנחנו איתך. כן, סומה ייכנס במקומו של שון וייסמן. עקבו מעט את החילוף בעקבות הכרטיס האדום של עמית זנתי. ואפרופו זנתי, הוא יצא כאשר הוא ממרר בבכי. ופרד מוטנר הזה שניגש אליו ועודד אותו בדרך עד ההלבשה. שריקות הבוס של הקהל המקומי זה כי הם לא רוצים חלוץ תמורת שחקן התקפה, הם רוצים שחקן הגנה תמורת שחקן התקפה, אבל הם במינוס שחקן, מה הם רוצים לפרד רוטה? כן, ולכן סומה, דיברנו על זה שהוא יכול לעשות הרבה תפקידים, אז הוא ייכנס עכשיו גם בשביל לנסות להחזיק את המשחק, הוא ישחק בחלק הקדמי, הוא יפעיל לחץ על ההגנה, יש לו את הכוח בחמש דקות, אם יהיה לו גם מזל, אתה יודע, אני תמיד אומר זה מזל, אם הוא יפקיע גול זה מזל, כי בחמש דקות האלה לא בטוח שיגע בכדור. בוא נראה שיקבל כדור. יוק. יש נבדל, יש נבדל בהחלט של רוטמן. חיפה ממהרת, מנג'ק. רז מאיר. פתח תקווה צריכה ללחוץ עכשיו את הנעת הכדור, מה שהיא לא עשתה ברוב דקות המשחק, כי חיפה במינוס שחקן. אבל פתח תקווה חושבת שהכדור עובר לחיפה, קודם כל לסגת עם כל השחקנים לצופף, ויש לה יתרון מספרי, אז היא תצופף הרבה. כדור שהולך לרז מאיר, צריך להשתלט עליו, גם להעביר אותו למרכז! וזה לא נכנס. הוואד עם נגיחה לא רואה בכלל, אבל הישר לידיים של גיגי. זה התחיל עם התקפה נהדרת, כדור עומק מצוין של אזולה, השתלטות של זנתי, וכשאין הרבה שחקנים, רק הוואד למעלה, אז כדור של מדויק. של רז מאיר. של רז מאיר, נכון, והשתלטות יפה, רמה טובה. הנה לידור כהן. כשהכדור אצלו זה תמיד מסוכן. בואו נראה את לידור כהן. עם ההגבהה לרחבה, נגיחה, וזה הולך החוצה.
כמה היה קרוב עכשיו לידור כהן לכבוש את השער השני, הוא נוגח את הכדור שקרוב מאוד לפינה השמאלית. אז פתח תקווה מנצלת את זה שחיפה יוצאת עם הרבה שחקנים קדימה, היא שולחת קדימה, יש הרבה שחקנים של פתח תקווה. לידור כהן לא מגיע טוב לכדור, הוא גם לא נוגח אותו טוב. אתה יודע, אני חושב שלפעמים במחשבה שנייה שהוא יראה את זה, אולי היה כדאי לו לעצור את הכדור, כי לא היה אף אחד לידו, ואז ממצב כזה היה לו הרבה יותר נוח לבוא את הכדור לשער. שומר על הכדור, אבל דוס סנטוס גונב אותו. הנה נגיעה של סור. רצית נגיעה. אמרתי לך, תספור את הנגיעות. יש עבירה של הוואט. סיאל נותן סיבות. בניות מבקש את הכדור, תנו לי לנהל את ההתקפה. דור כהן לא יכול להגיע לכדור. עכשיו טי בריבו. דור חכם של בריבו. דנינו הוא בלם מאוד מהיר, ועכשיו הוא מגן, הנה בניון. בניון, עדיין בניון, חכה לעזרה, מתחנן לדנינו שיעשה את התנועה, ודנינו מתעקש שלו, ודנינו יודע למה. דנינו חוטף, הנה מסירה לאחור, וזה 2-1 למכבי בפתח תקווה. גידי קניוק אולי מנצח את המשחק לכחולים ממלאבס, והקהל של מכבי חיפה קם והולך הביתה. חטיפת כדור של דנינו, איזו טעות של סולליך, ומסירה כל כך חכמה. גידי קניוק קובע 2-1 למכבי פתח תקווה. איזה טעות של סולליך במקום להרחיק, וגם דנינו בכדור חכם. תשמע, אני מחמאות לאלישע לוי על הניהול של המשחק שלו, משחק שהיה אבוד בהתחלה. הוא גרר אותו למשחק נכון, נבון, במחצית השנייה. גם עכשיו שחיפה הרחיקו לשחקן, הוא לא הכניס שחקן, נגיד, הוא בא לנצח. בריבו השיג שוויון המחליף, ודנינו בישל את השער. כן, אני חושב שכל המשחק הזה, אני חושב שאלישע פה ניהל אותו בצורה מאוד נבונה, בצורה מאוד חכמה. ומשחק שהיה די אבוד בתחילתו, חוזרת הביתה עם לא הנקודות. ארבע דקות מוסיף השופט, דקה אחת כבר מאחורינו. ועכשיו מכבי פתח תקווה תשמור בכל הכוח על שער היתרון שיש לה. עכשיו פתח תקווה הופכת לשלושה בלמים, ותראה, הקהל של מכבי חיפה אומר את דברו, הוא לא מאמין שהקבוצה שלו תשיג כאן שער שוויון. ופרד רוטן, רוטן. תשמע, איך שהתנהל המשחק, אנחנו קוראים אותו מהסוף להתחלה, אבל... לא, אנחנו גם קראנו אותו בהתחלה, כי אמרנו אחרי חצי שעה שאם מכבי חיפה לא מובילה 1-2-0, היא מסתכנת, היא כדורגל... ואת הבעיות בהגנה ראינו מההתחלה, שפתח תקווה הגיעה לשלושה מצבים גם במשחק לא טוב שלה. אבל מחצית שנייה זה מחצית של מכבי פתח תקווה. מחצית שנייה, אין מה להשוות. הנה ההזדמנות של סולליך לתקן משהו מהטעות שלו, לוקח את הבעיטה, נבלם. דנינו נותן עכשיו לבניון. בניון כל כך שמח מהשער הזה.
בריבו שומר על הכדור, אין עבירה, ועכשיו הוואד יוצא למתפרצת, סומה לידו, הנה הוואד, אבל נבלם בכלילות, כי מכבי חיפה כבר לא מאמינה בעצמה, שבעה שחקנים נשארו מאחור ולא הצטרפו לחטיפת כדור הזו של מוחמד הוואד. הנה בניון. וקריאות כאן מהיציע לפרד רוטן, תתפטר, תתפטר. איזה לחץ, אה? במועדון כזה לעבוד. אתה יודע, אם יש בכל זאת משהו שאנחנו יכולים טיפה להטיל אחריות על פרד רוטן, זה בעניין העיכוב בחילופים, אבל מחצית ראשונה, מכבי חיפה החמיצה תשמע, בענק. אי אפשר להתעלם מהרבה דקות טובות של מכבי פתח תקווה. אתם מוזמנים להיכנס לדף האינסטגרם שלנו, לבחור את שחקן החודש, חודש ספטמבר. ומסחוד יפה. פישמרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, שדרות שאול המלך 33 תל אביב. פיפי, איך אני אגיד בשש שניות, מיזוג חכם זה אלקטרה? הנה מאמי, אמרת. אלקטרה. הוא עושה מוצרים שווים, הוא משלם באפליקציה, וכן, שווה להיכנס לסונול! עוד חצי דקה לסיום. מכבי פתח תקווה, תנצח כאן את המשחק. כדור חוץ. חפשי לא מאמין. איך חיפה איבדה את המשחק הזה. לידור כהן. שומר נהדר על הכדור. דנינו שם. סומה. סוחט עבירה. לא יהיה לחיפה זמן לייצר כאן עוד איום על השאר. יגאל פריד עם המשרוקית. מציץ בשעונו ומסיים את ההתמודדות. מכבי פתח תקווה מנצחת את מכבי חיפה. הפסד שני העונה לפרד רוטן, וכנראה נכון לעכשיו מה שהיה במכבי חיפה הוא שישנו. יכולת לא מספיק טובה במחצית השנייה, לא הצליחה להכריע את המשחק, ומסיימת את ההתמודדות הערב עם אפס נקודות בקופה. תשמע, זה הפסד כואב, אין מה לעשות, שאתה בחלקים גדולים של המשחק, בעיקר במחצית הראשונה, שולט ומגיע למצבים, וזה לא בא לידי ביטוי, אתה יורד כשאתה מפסיד את המשחק. אז נכון, מכבי פתח תקווה ניצחה, ונכון שאלישע לוי ניהל את המשחק בצורה יוצאת מן הכלל, בעיקר במחצית השנייה, החילופים שלו היו נהדרים, שינוי התפקוד השחקניים, וזה בסופו של דבר גרם למכבי פתח תקווה לנצח. היא הייתה שקטה, היא הייתה רגועה. אתה יודע מה הדבר הכי עצוב למכבי חיפה? שלא נשארו כאן אפילו אוהדים לשרוק בוז. תראה, מעט מאוד אוהדים נמצאים כאן עכשיו ביציע, רובם נמצאים כבר מחוץ לאצטדיון, בדרך למכוניות, בדרך הביתה, והקהל של מכבי חיפה רוצה ודורש חיפה יותר טובה. בסדר, אז בוא נעזוב את הקהל. אני חושב שמכבי חיפה, למרות ההפסד היום, סך הכל, אתה לא יכול להגיד שלא נהננו ממשחק. סך הכל היה משחק טוב, היה משחק יצבי. עוד חיפה נהנו פחות. נכון, כי עוד חיפה מה שמעניין אותם זה ניצחון. הם מוכנים שחיפה תשחק היום לא טוב ותנצח. בסופו של דבר, באנו, ראינו משחק טוב, ראינו משחק יצבי, ראינו המון אירועים ליד השערים. ראינו גם שערים, מאוד נהניתי, אני מאוד נהניתי מהמשחק. גם אני מאוד נהניתי. מאוד נהניתי. מהפך, אדום, כדורגל נהדר, הזדמנויות, קורות, משקופים, הצלות, כל מה שאתה רק רוצה, ובסוף, מכבי פתח תקווה יוצאת מכאן עם שלוש נקודות.